רוצים לעשות סדר בכסף? שימו רגע בצד את האקסל ובואו נדבר על סיפורים במקום על מספרים. ברוכים הבאים לסרטון השני של ספריית הכסף, סדרת הסרטונים שבה בכל פעם אני בוחר רעיון מספר אחד והופך אותו לצד פרקטי שיכול לעזור לכם בחיים ובראש. והפעם, הפסיכולוגיה של הכסף של מורגן האוסל. הרעיון שבחרתי מתוך הספר הוא פשוט, אבל מהפכני. כסף הוא לא רק מתמטיקה, כמה הכנסתי, כמה הוצאתי וכמה נשאר. כסף הוא פסיכולוגיה, רגשות, פחדים, הרגלים ומשפטים וסיפורים ששמענו בילדות שלנו. תחשבו על מישהו שגדל בבית שבו ההורים הפסידו כסף בבורסה. מה המשפטים שהוא שמע? הבורסה זה רולטה, השקעות זה מסוכן. היום כאדם מבוגר עם משכורת וחלומות, הוא מתרחק מהשקעות כמו מאש. לא כי הוא התייעץ עם איש מקצוע וראה שזה לא נכון לו, אלא כי זה הסיפור הישן שמנהל אותו גם היום ומחזיק אותו כבן ערובה. וזה לא רק בהשקעות, גם אדם שאצלו בבית לא דיברו על כסף, והיום הוא מפחד לפתוח את חשבון הבנק. או מישהו שגדל בבית שהמוטו בו היה כסף בא והולך, מגיע לנו ליהנות עכשיו, והיום הוא מבזבז את הכסף שלו בלי לחשוב על המחר. וזאת בדיוק הנקודה שהאוסל מדבר עליה. אנחנו לא מקבלים החלטות כלכליות רק לפי המספרים שלנו בבנק. ההחלטות שלנו מושפעות מאוד מתסריט שמישהו אחר כתב בילדות שלנו, ואנחנו משלמים על זה ביוקר. אז הנה הצד הקטן שלנו מהספר הזה. אתם מוזמנים לרדת מהיציאה ולעלות למגרש. קחו דף ועט ותשאלו את עצמכם בכנות. איזה משפט על כסף ששמעתי בילדות שלי מנהל אותי עד היום? וזה לא כדי להאשים את ההורים, וזה לא כדי להיות תקוע בעבר, אלא כדי שאתם תהיו אלה שחוזרים ולוקחים אחריות על התסריט הכלכלי שלכם. כי שפע כלכלי לא מתחיל רק במספרים, הוא מושפע מאוד ומתחיל בתודעה שלכם. זו הייתה התובנה השנייה בספריית הכסף. בסרטון הבא נדבר על ספר שמראה ששינוי כלכלי משמעותי לא מתחיל מההחלטה משמעותית אחת גדולה, אלא מהרגל אחד קטן ומשעמם שחוזר על עצמו. אז אתם מוזמנים ללחוץ עוקב כדי לא לפספס את הסרטונים הבאים. ניפגש בסרטון הבא.